פרופסור עומר שבנדל מאוניברסיטה העברית בירושלים, מהמחלקה לפיזיקה. הוא ידבר על פלנטות וגם על מים ומאדים, אז בבקשה. אחר כך, בהתחלה אתם עוד לא יודעים אם זה באמת שווה את זה. טוב, אני באמת מאוד שמח להיות פה. נדמה לי פעם אחרונה שהייתי והיחידה שהייתי פה בעבר היה לפני כ-10 שנים. אני רואה שהציוד שם התחדש וגם האנשים התחדשו, ובכלל חצי מהקהל, בכלל אנחנו בקשרים טובים כבר, לא יודע, מעל 50 שנה, אז טוב. אנחנו באמת, כמו שהכותרת אומרת, אני מאחד כאן שני נושאים. אחד זה חיים בחלל, ואחד זה מים במאדים, שזה חדשה טרייה יחסית, לפני חודש, אבל זה מאוד קשור אחד בשני. ואני מקווה שאתם תענו מהמסע הזה בכוכבים שאני לוקח אתכם, ו... אני בהחלט, אם יש לי מישהו שאלה, אז בהחלט נשאיר זמן לשאלות אחרי ההרצאה, אם יהיה לכם כוח כמובן. אז מה שאנחנו רואים פה זה שני האלמנטים של ההרצאה. פה אנחנו רואים את טלסקופ קפלר, שאתם תשמעו עליו רבות בהרצאה. פה אנחנו רואים את מאדים, שגם תשמעו עליו רבות בהרצאה. אופס. אז השאלה הגדולה שהאנושות שואלת את עצמה אולי משחר האנושות, האם יש חיים מחוץ לכדור הארץ? והחדשה שהרעישה, יש טוענים שזה יחסי ציבור של נאסא, מדי כמה שנים הם עושים כאלה טריקים, התגלו מים במאדים מסיבת עיתונאים ב-28 לספטמבר, באמת אחרי הרבה שנים שנאסא שמה את הדגש על חיפוש מים במאדים, ולא סתם מים במאדים, כמו שנראה בהמשך, מים במאדים מצאו כבר מזמן, השאלה אם יש מים נוזליים במאדים, כיום. אז מסתבר שזה מאדים וזה התמונה של המים, זה לא נראה כמו מים, אבל בהמשך אנחנו נראה למה הכוונה. נאסא יש להם סיסמה כזאת שהם אומרים, הם מחפשים חיים, אבל איפה הם מחפשים חיים? איפה שיש מים. אז אם הם מצאו מים במאדים, אז הם מקווים שזה יקרב אותנו למציאת חיים. הם חושבים ככה, לא בטוח שכל האסטרונומים מסכימים איתם, אבל בטח זה עושה כותרות טובות בעיתונות. אז בואו נתחיל, בעצם כדי לחפש חיים, אנחנו צריכים לדעת כמה גדולה זירת החיפוש שלנו, איפה אנחנו מחפשים את החיים. בחלל, כמובן מחוץ לכדור הארץ, אבל מה זה נקרא מחוץ לכדור הארץ? אז עשיתי לכם איזה קצת טריוויה אסטרונומית כזאת, כדי לתת לכם מושג, הקהל הזה, לפחות חצי מהקהל הזה, החצי שאני לא מכיר, זה בטח יהיה מיותר בשבילו כי הם מכירים פחות או יותר, אבל אולי בכל זאת זה יהיה משעשע, חצי מהקהל אולי ילמד משהו חדש. הסולם המרחקים האסטרונומי הוא מורכב משלבים שלבים, ככה גם ההיכרות שלנו הלכה והעמיקה מבחינת מרחק לעומק החלל עם הדורות. אז ציינתי פה כמה מרחקים שהולכים מלמטה לכיוון מעלה. נתחיל בכדור הארץ, כולנו יודעים מה המרחקים על כדור הארץ, מה המרחק למאדים, אולי קצת פחות, לכוכבים הקרובים שהם לא כוכבי לכת אלא שמשות אחרות, גלקסיית שביל החלב, ואולי השלב האחרון לצורך העניין פה זה הגלקסיה הקרובה אלינו ביותר שקוראים לה אנדרומדה. אז בוא נאמר, סתם ככה אנחנו נדבר אחר כך, לפני שאני מכניס כאן מספרים שיבלבלו אתכם, נניח שאנחנו מודדים את המרחק לכל אחד מהדברים האלה בזמן הטיסה שלוקח לנו בחללית. חללית ממוצעת כיום, המהירות שלה היא בערך 30 קילומטר לשנייה. זה גם המהירות שלנו בחלל, כי כדור הארץ מקיף את השמש בדיוק במהירות הזאת. אז כמה זמן לדעתכם, כמה זמן לוקח לעבור את כדור הארץ במהירות הזאת, זה חשבון פשוט. כמה זמן חללית כזאת לוקח לה להגיע למאדים? יש למישהו ניחוש פרוע?
אתם לא, זה לא ניחוש, מי שיודע... אוקיי, אמרו פה מספר חודשים, כן, סדר גודל של שנה זה נכון, אבל עכשיו שאלה קצת יותר קלה, קצת פחות קלה, כמה זמן לוקח לה להגיע לכוכבים הקרובים אלינו ביותר שהם לא כוכבי לכת, לשמשות הקרובות אלינו? בשנים שלנו, כן. כמה? 100,000 שנה. אתה גם לא מנחש, שאתה יודע. 10? לא, אבל אני רוצה מישהו שלא עושה חשבון, ככה מהמותן. אז 10 שנים? 70,000. 70,000 זה מספר די טוב. כן. עכשיו עוד שאלה, לא, אני לא אשאל אתכם כמה לוקח לנו לעבור את כל הגלקסיה שלנו, כי זה כבר הרבה יותר. טוב, אז התשובות שלכם היו די טובות, בסביבות ה-100,000 לכוכבים הקרובים. 100,000 שנה בחללית הכי מהירה, כמעט הכי מהירה שיש לנו. צריך לתת לכם מושג כמה רחוקים הכוכבים הקרובים האלה, שסביבם אנחנו נחפש חיים. אנחנו נחפש חיים מחוץ לכדור הארץ בשני מקומות בסך הכל, מערכת השמש שלנו, ואם לא, אז מערכות שמש אחרות. אז בואו נראה קצת, נתתי לכם את זה ככה בהשוואה. אם כדור הארץ הוא בגודל של אטום, אז מערכת השמש תהיה בגודל של ראש סיכה, הכוכבים הקרובים זה יהיה גודל של אדם בערך, המרחק לכוכבים הקרובים ביחס לאטום, גלקסיית שביל החלב שאנחנו גרים בה, תהיה בגודל של תל אביב, והמרחק לגלקסיה השכנה יהיה בגודל של ישראל. כל זה בהשוואה לאטום, שזה כדור הארץ. בואו נעשה עוד, ככה נכניס מספרים עכשיו. אז יש לנו כדור הארץ בסדר גודל של 10,000 קילומטר הקוטר שלו. המרחק למאדים הוא משתנה כמובן עם הזמן, כי אנחנו מקיפים את השמש במסלולים שונים, אבל סדר גודל של 100 מיליון קילומטרים. ומכאן ואילך אנחנו כבר צריכים למדוד לא בקילומטרים אלא בשנות אור. שנת אור זה 10 מיליון קילומטרים. המרחק לכוכבים הקרובים, מרחק טיפוסי, זה בערך 10 שנות אור. גלקסיית שביל החלב, הקוטר שלה הוא בערך 100,000 שנות אור. והמרחק לגלקסיה השכנה, 3 מיליון שנות אור. מאוד קשה לדמיין את המרחקים האלה. אבל כמו שאמרתי, אם שואלים את זה כמה זמן לוקח לנו לטוס בחללית לדברים האלה, אז זה מקבל קצת יותר. אז כדור הארץ חללית כזאת עוברת בחמש דקות, למאדים לוקח לסדר גודל של שנה, המסלול האופטימלי זה 9 חודשים, ולכוכבים הקרובים 100,000 שנה, נכון מאוד, מישהו עשה פה את החשבון ואת ניחשת, אבל טוב, שביל החלב זה כבר משהו כמו מיליארד שנה, אז לא הכנסתי את זה. בואו נעשה דבר דומה ללוח השנה הקוסמי שלנו, ועכשיו כבר בלי טריוויה. אם המפץ הגדול, יצירת היקום, קרתה בינואר בהתחלת השנה, והמפץ הגדול קרה לפני 14 מיליארד שנה בערך, אז היווצרות כדור בלוח השנה הקוסמי הזה, שראשון בינואר זה המפץ הגדול, כדור הארץ נוצר בספטמבר, החיים הקדומים ביותר הופיעו על פני כדור הארץ באוקטובר, סוף עידן הדינוזאורים היה בסך הכל יומיים לפני ה-New Year, אבות האדם הראשונים צעדו על כוכב הלכת ב-11 בבוקר ביום האחרון של השנה, האדם הניאנדרטלי הופיע 2 שניות לפני חצות, ויציאת מצרים הייתה 2/10 של שנייה לפני התחלפות השנה. זאת אומרת, אנחנו, מה שאני רוצה שתיקחו איתכם, שהחיים הם מאוד עתיקים. החיים על פני כדור הארץ הופיעו לפני מלא זמן, 3.5 מיליארד שנה מתוך 4.5 מיליארד, אבל החיים המפותחים הופיעו הרבה יותר מאוחר. הדינוזאורים זה לא החיים המפותחים הראשונים, החיים המפותחים הראשונים שהם התפתחו מרמה של חד תא לרב תאים זה בערך לפני מיליארד שנה. אבל עדיין חלק מאוד נכבד, ועוד משהו חשוב, שכדור הארץ נוצר לפני 4.5 מיליארד שנה,
ובסך כל מיליארד שנה אחרי זה כבר הוא היה שוקק חיים. אמנם חיים פרימיטיביים, אבל היו מלא חד-תאים באוקיינוסים. זאת אומרת, משהו שקרה די מהר, יחסית לכל הזמן שהחיים קיימים על פני כדור הארץ. טוב, אבל השאלה הגדולה עכשיו פה, אנחנו ראינו את כל המיליארדי העולמות האלה ומיליארדי השנים, האם ייתכן שבכל מיליארדי העולמות והשנים הללו חיים נוצרו אך ורק פעם אחת ורק בכוכב לכת יחיד כדור הארץ? זה שאלה רטורית אולי, אבל זה... חיים שהכוכב היחיד הם עושים. כדור הארץ הוא הכוכב היחיד שבו מצאנו חיים, כי אנחנו החיים, אבל לא מצאנו אף כוכב אחר, כי פשוט אין לנו את האמצעים בדיוק לחפש. מחוץ למערכת השמש, עדיין אין לנו את האמצעים לחפש חיים. אבל אולי זה ישתנה בקרוב. למה בקרוב? כי כיום השאלה... כבר לא שואלים, לפחות האסטרונומים או האסטרוביולוגים, לא שואלים האם יש חיים מחוץ לכדור הארץ, אלא מתי ואיפה נגלה אותם. ובסוף ההרצאה אני מקווה שאני אשכנע אותם שאנחנו מצפים לגלות אותם די מהר, סדר גודל של 10 שנים אולי. כמובן השאלה איזה חיים נגלה, את זה אני גם אספר לכם. האם נגלו אותנו קודם? זה בכלל לא בטוח, אבל אפשר לדבר על זה אחרי ההרצאה. אז בוא נתחיל עם גרם השמיים הקרוב אלינו ביותר, הירח. אנחנו כבר ביקרנו שם, אנחנו יודעים שבמרחק לא גדול, 400,000 קילומטר, החללית הזאת שלנו עושה את זה בפחות משעה, 400 אלף, כן, משהו כזה. מים אין על הירח. לפני איזה שנתיים גילו קרח, אבל בטח שלא מים נוזלים, וחיים, אנחנו די משוכנעים שאין מה לחפש שם. בואו נעבור הלאה למערכת השמש שלנו. מערכת השמש שלנו מורכבת משלוש קבוצות של עצמים. אחד זה כוכבי הלכת הארציים, שהם כוכב חמה, נוגה, ארץ ומאדים. הם כולם דומים פחות או יותר לכדור הארץ בגודל ובהרכב, וכולם קרובים יחסית לשמש. יש עוד קבוצה של 4 כוכבי לכת שהם ענקים, שהם צדק, שבתאי, אורנוס ונפטון, והם מאוד שונים מכדור הארץ, ואנחנו גם חושבים שהם לא כל כך מתאימים לחיים, כי הם עשויים בעיקר מגז מימן. ויש עוד קבוצה שלישית של גופים זעירים, זה אסטרואידים, כוכבי שביט, מטאוריטים וכוכבי לכת ננסיים, שאחד מהם הוא פלוטו פה, ויש עוד כמה כאלה. טוב, בואו נעבור הלאה. אנחנו מחפשים חיים במערכת השמש. איפה נחפש חיים במערכת השמש? אז יש מושג שנקרא באנגלית habitable zone, בעברית האזור המתאים להתפתחות חיים או האזור הישיב. זה בסך הכל אומר, תארו לעצמכם כוכב לכת, מה הטמפרטורה על פניו, האם מתאים לחיים או לא. אז איך אנחנו מגדירים מתאים לחיים? אם יש בו אפשרות למים נוזליים. ובמערכת השמש, לכאורה לפחות, יש 3 כוכבי לכת שנמצאים באזור הזה, שהטמפרטורה על פניהם הייתה יכולה להיות בתחום של בין 0 ל-100 מעלות, וזה... נוגה, ארץ ומאדים, זה הקליפה האדומה הזאת. הקליפה האדומה הזאת מקיפה כל שמש באשר היא. לכל שמש, גם לא השמש שלנו, אנחנו יכולים לשאול מה האזור המתאים לחיים סביבה. כמובן, אם השמש הזאת יותר חזקה מהשמש שלנו, קורנת יותר, אז האזור יהיה יותר רחוק ממנה, וההפך. אבל אנחנו יודעים שבמערכת השמש זה לא המצב. נוגה ומאדים הם לא מתאימים לחיים, כי הטמפרטורה על נוגה היא 500 מעלות צלזיוס, ועל מאדים היא מינוס 50 מעלות צלזיוס. אז בעצם רק כדור הארץ, בגלל סיבות שקשורות באטמוספירה שלהם, רק כדור הארץ מתאים לחיים במערכת השמש שלנו. אז האזור הישיב של מערכת השמש שלנו הוא יותר צר ממה שהיה אפשר לחשוב מלכתחילה.
אבל מסתבר שיש, לא בדיוק מים, אבל קרח, גם על כוכב חמה למשל, שהוא לוהט מצד אחד וכפו מצד שני, הוא מפנה לשמש תמיד את אותו צד, ולפני שנתיים בערך נמצאו שלוש, משימת מסנג'ר מצאה עדות של קרח ואפילו חומר אורגני במכתשים שקרובים לקוטב שלו. אבל זה לא חיים, זה בסך הכל חומרים שמהם מורכבים חיים, אבל יכול להיות שלא. אמרנו שנוגה אפשר למחוק אותו מרשימת המקומות שנחפש בהם חיים, כיוון שהוא מוקף בעננים, אז לא ידעו את זה עד ששיגרו אליו חלליות, אבל החלליות הראשונות שהגיעו לשם בשנות ה-60 מדדו טמפרטורות של קרוב ל-500 מעלות צלזיוס ולחצים אדירים, כך שאנחנו לא מאמינים שיש שם סיכוי לחיים כמו שאנו מכירים אותם. ונעבור למאדים אם כך. מאדים, הקדשתי לו חלק גדול בהרצאה, כי הוא כבש את דמיונו של האדם, היו עליו הרבה אגדות, עוד מהמיתולוגיה היוונית, ויש עליו עכשיו, כיום אנחנו יודעים שהמציאות היא קצת שונה. אבל בואו נתחיל מהאגדה הכי חדשה על מאדים. מישהו יודע מהי האגדה הכי מודרנית על מאדים? אז זה לדעתי אחד הסרטים הטובים על אסטרונומיה שיצאו. ברור. אז בסרט הזה... ראית את זה? כן. בסרט הזה שהוא... יש עליו המון תמונות יפהפיות. דרך אגב, אני לא יודע אם הרבה יודעים את זה, אבל חלק גדול מהסצנות על מאדים הוסרטו בוואדי רם בירדן. על כל פנים, העלילה שם היא מעניינת מבחינה קולנועית, ומה שעוד יותר מעניין לאסטרונומים שרואים את הסרט הזה, זה לשאול את עצמם מה מציאות ומה דמיון, ויש שם הרבה קטעים שהם באמת היו יכולים להיות שם, החל למשל במסלול הטיסה למאדים ועוד כמה וכמה דברים. אבל בואו נעבור, כן, בואו נעבור לדמיון של... פעל בסוף המאה ה-19, תעלות מאדים, יש כאן, יושב בקהל אחד שהוא מומחה לתעלות מאדים, כבר מפציץ אותי בוואטסאפ עם מי אחר הצהריים על תעלות מאדים. על כל פנים, בסוף המאה ה-19, אנשים, יש אומרים שזו טעות לשונית, שאסטרונום איטלקי ראה משהו בשם קנאלי, שזה ערוצים, ואסטרונום אמריקאי שלא ידע איטלקי תרגם את זה לקנלס, שזה כמו לסואץ קנל שנחנכה סמוך לאותו זמן, והחליטו שיש שם תרבויות שחופרות תעלות השקיה אדירות, ואפילו סרטטו מפות כאלה מפורטות של התעלות האלה. אבל מסתבר שכל הדבר הזה היה אשליה אופטית, כיוון שאם אנחנו מסתכלים על מאדים כמו שהיה אפשר לראות אותו בסוף המאה ה-19 בטלסקופ בקוטר 30 סנטימטר, שדומה לטלסקופ שאולי כמה מכם ראו היום בערב. מאדים, אפילו עם הטלסקופ החד ביותר שהיה אז, ראו מין תמונה מטושטשת כזאת, ואולי אפילו פחות מזאת, ועם הדמיון הם השלימו קווים ישרים. לעומת זאת, אם נסתכל על אותו כוכב באותו גודל עם טלסקופ החלל, למשל, האבל, אנחנו נקבל תמונה כזאת, שאנחנו מבינים שכל המאפיינים כאן זה דברים טבעיים. אין כאן אפילו קו ישר אחד. אז האגדות קצת התנפצו מאז. יש כל מיני אגדות על קונספירציות. למשל, אחת התמונות שהחלליות שהגיעו למאדים צילמו, היה מין כזה דבר, ואמרו, זה בטוח פרצוף. אבל מסתבר שזה רק קשור בזווית ההארה של השמש, וזה... תוואים טופוגרפיים, ובינתיים כבר הוכיחו שאין כאן מעשה ידי אדם. כל התמונה השתנתה ברגע שחלליות התחילו להגיע למאדים. וחלליות בדרך כלל משוגרות למאדים פעם בשנתיים, כיוון שבגלל המסלולים שלהם סביב השמש, כדור הארץ נע יותר מהר ממאדים, כך שפעם בשנתיים וחודשיים כדור הארץ משיג את מאדים, ותוך כדי כך הם מתקרבים מאוד למרחק של
בערך עד 50 מיליון קילומטר בפעמים הכי קרובות, ובפעמים הכי רחוקות בערך 100 מיליון, אבל כשהם נמצאים, כשכדור הארץ פה ומאדים פה, אז כמובן ההבדל ביניהם הוא 250 מיליון קילומטר ויותר. אז כמובן כדאי לשלוח חללית למאדים רק כשהם קרובים, ולכן בחלון ההזדמנויות הזה מופיע פעם בשנתיים בערך, ולכן גם אם תעקבו אחרי המשימות של נאסא, פעם בשנתיים משוגרת משימה למאדים. מסלול מכדור הארץ למאדים הוא מאוד מעניין, הוא נראה בערך ככה. זה מסלול כדור הארץ, זה מסלול מאדים, ואני לא יודע אם מישהו שמע על חוק קפלר, אחד מחוקי קפלר אומר שכל כוכבי הלכת או כל הגופים במערכת השמש מקיפים את השמש באליפסה. וגם החללית שנוסעת מכדור הארץ למאדים, באופן אופטימלי צריך שיהיה לה מסלול של אליפסה, זה אליפסה שמתחילה במסלול כדור הארץ ונגמרת במסלול מאדים, ואם רוצים לחזור אז היא חוזרת גם, משלימה את האליפסה וחוזרת לכדור הארץ. אבל מעניין, כשאנחנו משגרים חללית למאדים, כדור הארץ ומאדים בכלל לא קרובים, החללית יוצאת מכדור הארץ פה, שהוא די רחוק ממאדים, מאדים מתקדם לאט במסלול, כדור הארץ יותר מהר, בערך בנקודה הזאת, מאדים נמצא פה וכדור הארץ פה, בערך באמצע המסלול, אז הם הכי קרובים, אבל כשהחללית מגיעה למאדים, כדור הארץ כבר עבר אותו מזמן ושוב פעם רחוק ממנו. מי שהיה בסרט הזה של להציל את מרק וואטני, אז באמת יכול להבין למה זה לוקח לו 4 שנים עד שתבוא משלחת החילוץ וכו'. אבל בשנת 69-71, משימה, שורה של משימות בשם מרינר חלפה ליד המאדים, אחת אפילו הקיפה את מאדים, ושלחו צילומים, בפעם הראשונה צילומים מפורטים מפני המאדים. מצד אחד זה היה קצת מפח נפש, כי לא גילו את כל התעלות הגדולות ואת כל הערים של יצורי המאדים. זה היה פעם המכה הסופית לכל אלה שחשבו שיש שם יצורים וכו'. אבל מה שכן ראו שם, ערוצים קדומים שנראו כמו ערוצי נחלים כנראה בעבר הרחוק, כי מים זורמים ממש לא נראו בערוצים האלה. ובהמשך ניסו לבדוק האם יש חיים מיקרוסקופיים, כבר חיים מקרוסקופיים גדולים, הבינו שאין, כי בצילומים האלה לא הופיעו שום יצורים או יערות או כל מיני דברים, בסך הכל מדבר. ושיגרו זוג חלליות בשם וייקינג לשתי מקומות במאדים, שלקחו לתוכן, הביאו איתם מעבדה ביולוגית ובדקו האם יש פעילות אורגנית, האם יש פעילות של חילוף חומרים, והתוצאה הייתה, יש פעילות כימית, אבל זאת לא פעילות אורגנית. כימיה אי-אורגנית, לא מצאו אפילו שמץ של מולקולות אורגניות כבדות, ולכן ההתלהבות המאדימית הצטננה, ובאמת הפסיקו עם המשימות למאדים למשך כ-20 שנה. דבר שהחזיר את מאדים לכותרות זה מטאורית שהגיע ממאדים ונמצא באנטארקטיקה, ובניתוח מיקרוסקופי שלו גילו מבנים שנראים כמו חיים פרימיטיביים מאובנים, אבל מאוד מאוד קטנים ביחס, זה הגודל של מיקרון, אז זה הרבה פחות ממה שיש בכדור הארץ, ולכן רוב המדענים חשבו שזה חיים, שזה לא חיים, זה איזה מבנה גבישי. אני מעדיף בסוף, אם זה מאוד לוחץ, אז... מה? בסוף. תשמור אותה לסוף. מי שזוכר בסרט, מרק וואטני משתמש בחלקים של חללית קודמת שהוא מצא בחול שם כדי לתקשר עם כדור הארץ. אבל אני לא בונה על הסרט, אבל זה קוריוז מעניין. בשנת 1997 רכב שטח ראשון מונחת על פני המאדים על ידי משימה שקוראים לה Pathfinder. זה מין ג'יפון קטן כזה שמסתובב על פני המאדים. בהמשך גרסה הרבה יותר משוכללת שלו מגיעה בשנת 2005 עם שתי משימות בשני נקודות שונות
שקוראים להם Spirit ו-Opportunity, ועושים מחקר גיאולוגי מפורט. למעשה הספיריט המשיכה לפעול מ-2004 ועד 2014, 10 שנים. זה הישג מעולה, כי תכננו אותם בסך הכל איזה שנה או שנתיים. מה שעוד מעניין במאדים, שיש לו כיפת קוטב, כיפה לבנה על הקוטב שלו. לא זו בלבד שיש שם כיפה, אלא היא גם משנה את גודלה לפי עונות השנה של מאדים, כיוון שמאדים נטוי למישור הסיבוב סביב השמש כמו כדור הארץ, יש לו את אותם עונות כמו כדור הארץ, רק שהן נמשכות פי שניים בזמן. אז אמרו, בסדר, אם יש לנו כיפה לבנה שמשנה את גודלה, גדלה בחורף, קטנה בקיץ, אז בטוח יש שם מים. אז התשובה היא כן ולא. הסיבה שהכיפה הזאת משנה את גודלה, שחלק ממנה, החלק העליון, עשוי מפחמן דו-חמצני קפוא, שבכתבים הטמפרטורה היא יורדת למתחת מינוס 100 מעלות, ואז זה בדיוק מתאים, בקיץ זה מתחמם מעל מינוס 100 מעלות, זה טמפרטורת ההתנדפות שלו, ולכן זה משנה את הגודל. אבל מתחת לשכבות האלה של הקרח היבש, זה נקרא בעברית, יש קרח של מים, יש שם כיפות באובי של בין קילומטר לשלושה קילומטר של אוקיינוס, של קרח קפוא, ואם היו מפשירים את כל הקרח הזה, אז היה אפשר לחסות את מאדים בשכבה של כמה עשרות מטרים של מים. בשנת 2008 שוגרה חללית בשם פיניקס, שנחתה סמוך לקוטב של מאדים, והיא חיפשה ומצאה גם מים וקרח וקרקע קפואה שם, אבל חיים לא נמצאו. והמילה האחרונה כמעט נאמרה על ידי מבצע בשם Curiosity בשנת 2012. היה שוב רכב שטח מתקדם יותר מהקודמים, מחקר גיאולוגי וגם חיפוש של כימיה אורגנית במאדים. ואני זוכר שהייתה מסיבת עיתונאים שמאוד מדוברת של נאסא, שאמרו שהולכים לגלות איזה פצצה על גילוי חיים במאדים, משהו דומה למה שאמרו לפני מסיבת העיתונאים שעכשיו הייתה, ובסוף הסתבר שזה לא מיני ולא מקצתי, זה בסך הכל איזה תרגיל יחסי ציבור. אז בדיוק היה ירחון גלילאו ביקש שאני אכתוב על זה מאמר עוד לפני מסיבת העיתונאים, לנתח את האפשרויות בזה. אמרתי, אני לא מוכן, קודם רוצה לשמוע מה יש להם להגיד. אז שמעתי בשידור חי את המסיבה, ואז הבנתי שאין שם כלום, וזה מה שכתבתי במאמר. כל פנים, קרח מצאו במאדים הרבה, למשל קרח שקפוא בתחתית מכתש, זה מין שלולית כזאת, קרח מים, כן? בתחתית מכתש במאדים. בשנת 2011, למה אני מציין את זה? תכף תראו, אין חדש תחת השמש. מה שמצאו עכשיו כבר ידעו ב-2011. ערוצים עונתיים נמצאו בקירות מכתש במאדים. הדברים האלה, הם הופיעו ונעלמו בטווחים של כמה חודשים. והשאלה האם הם נעשו על ידי מים נוזלים או לא, לא היו בטוחים. היו אנשים שאמרו שאולי זה תנועה של חול, אבל אחרים אמרו שזה נראה כמו ערוצים של מים. הנה, פה יש 500 מטר. אז מה שיודעים היום בעצם היה אפשר לדעת לפני 4 שנים, אבל הפצצה נפלה כאמור בסוף ספטמבר, מים במאדים. זה תמונת הנוף שצולמה על ידי מקפת המאדים, חללית שמקיפה את מאדים כבר 4 שנים. ככה נראים הערוצים האלה יותר מקרוב. ההוכחות לקיום מים נוזליים בהווה זה ערוצים תלולים שיש עליהם משקעי מלחים שנוצרו לאחרונה, תוך כמה חודשים. אבל אלה לא בדיוק מים חיים. אלה מים, הייתי אומר, זה מים מאוד מלוחים ומאוד קרים. מדובר בתמיסה בריכוז מאוד גבוה של מלחים מסוג שנקרא פרקלורטים, שאתם יודעים, אם מים יש מומס בהם כמות רבה של מינרלים, אז זה מוריד להם את נקודת הכיפרון, כמו באנטיפריז במכונית. וזה מוריד את נקודת הכיפרון לבערך מינוס 23 מעלות, או אפילו פחות,
ואז בעונה החמה, כשהטמפרטורה שהיא בממוצע מינוס 50 מעלות עולה לבערך מינוס 20, אז מתקיימת זרימה עונתית של התמיסה, ואז המים מתנדפים והמלחים נשארים. אז זה הסיפור של המים במאדים. נאסא טוענת שזה מקרב אותנו לגילוי חיים, אני בספק, אבל... אבל יכול להיות שעדיין נגלה, עדיין לא שללנו את כל הנישות האפשריות באקולוגיה של מאדים, לא היינו בכל המקומות, לא היינו מתחת לפני הקרקע, כך שאי אפשר לפסול את מאדים כמקום למציאת חיים, לפחות ברמה מיקרובית. בואו נעבור למקומות אחרים במערכת השמש. צדק, כוכב הלכת הגדול ביותר במערכת השמש, הוא גדול פי 11, אם כדור הארץ היה נמצא ליד צדק, זה בערך היה הגודל היחסי שלו, אבל אני מראה אותו לא בגלל שהוא מאוד מרשים והכל, אבל הוא, יש לו הרבה מאוד ירחים שמקיפים אותו. לכדור הארץ יש ירח אחד, לצדק יש מעל 60 ירחים, ארבעה מהם הם גם גדולים. אחד מהארבעה האלה קוראים לו אירופה, והוא מיוחד בזה שהוא מכוסה בשכבת קרח, קרח מים. לא זו בלבד, אלא שמתחת לקרח הזה האסטרונומים די בטוחים שיש אוקיינוס של מים נוזליים. את זה פשוט מגלים על ידי מדידות של שדה מגנטי במשימות חלל שהתקרבו לשם, ואיפה שיש מים נוזליים יכול להיות שיש חיים. יש כל מיני תוכניות לשגר חלליות שינחתו על פני אירופה ויקדחו בקרח, או איכשהו בצורה אחרת יתהו על קנקנם של האוקיינוסים מתחת לכמה קילומטרים של קרח. זה כמובן לא משימה פשוטה, אבל בינתיים גם אין את התקציב לזה, אז זה עדיין לא קורה. שבתאי הוא גם מאוד מעניין, גם בגלל שיש לו את הטבעת המעניינת הזאת, אבל גם כי יש לו ירח מאוד מעניין בשם טיטן, שהתגלה, נחקר על ידי משימת קסיני בשנת 2005, גשושית הונחתה על טיטן הזה וגילתה שם כל מיני חומרים אורגניים מעניינים שכבר חשדו בקיומם, פחמימנים, לא חיים שאנחנו מכירים כי הטמפרטורה שם היא מינוס 200 מעלות, אבל יש להם בהחלט שם נחלים ואגמים של מתאן נוזלי, ואולי התפתחו שם חיים מסוג אחר. גם את זה אנחנו עדיין לא יכולים לשלול לחלוטין. טוב, בוא נדבר קצת על הגופים הקטנים במערכת השמש. אז יש לנו אסטרואידים. אסטרואידים זה סלעים, בחלקם ערימות חצץ, בגדלים שבין מטרים ועד מאות קילומטרים, שהם מרוכזים בעיקר בין מסלול מאדים לצדק. כדור הארץ פה בפנים, הרבה יותר קרוב לשמש, אבל יש כמה מהם שמתקרבים לכדור הארץ. אחד מהם פגע כנראה בכדור הארץ לפני 65 מיליון שנה וגרם להכחדת הדינוזאורים. כוכבי שביט זה גם למעשה גושי קרח בקוטר של כ-10 קילומטרים שמתקרבים לשמש, חלק מהגרעין הזה מתעדה ויוצר את הזנב, ושוב פעם, איפה שיש מים, גם הם קפואים, חלק מהם מפשירים, אז אפשר לחפש חיים, אבל בינתיים זה לא המקום האידיאלי. ומטאוריטים. מטאוריטים הם למעשה כוכבים נופלים. אם הם גדולים, הם גם פוגעים בכדור הארץ, אז הם נקראים מטאוריטים. המכתש הזה, בקוטר של קילומטר, נמצא באריזונה. וכוכבים נופלים למעשה, אם אני לא טועה, בשביעי לנובמבר כל שנה, או 17 לנובמבר, יש לנו את מטר הלאונידים, ששכחו לציין פה. אני לא יודע, השנה הוא כנראה יהיה מאוד דל, אבל בקרוב. יש גם כמה מהמטאוריטים האלה, אם מדברים על חיים, רובם של המטאוריטים זה פשוט אבנים מהחלל, שהם בעיקר סלע או בעיקר מתכת. אבל יש קבוצה קטנה שנקראים מטאוריטים פחמניים, שמכילים הרבה מאוד מולקולות אורגניות, ואפילו, אביבה, חומצות אמינו.
ואחד מהם, המפורסם שבהם, שנמצא ליד העיירה מרצ'ינסון באוסטרליה, מצאו 100 חומצות אמינו שונות שנוצרו בחלל. אין לנו הסבר אחר, אבל מעניין לדעת. חיים זה לא, אבל חומצות אמינו שמהם מורכבים החלבונים זה כן. אז בואו נסכם מה שלמדנו עד עכשיו. איפה אנחנו מצפים למצוא חיים? במערכת השמש בשני מקומות למעשה. מאדים, אולי, ואירופה. יותר סביר לדעתי, כי את מאדים כבר חקרנו בפירוט ולא מצאנו כלום. אירופה עוד לא חקרנו בכלל. אבל מעבר למערכת השמש יש עוד כל כך הרבה מקומות אחרים. יש כוכבי לכת שאנחנו קוראים להם באנגלית אקסופלנט, חוץ שמשיים. כלומר, כוכבי לכת של מערכות שמש אחרות. הראשונים שבהם שדומים לכדור הארץ התגלו בשנת 2011-2013, ושאר ההרצאה בעצם יהיה סיפורם של כוכבי הלכת האלה שאנחנו מצפים למצוא עליהם חיים. המילת הקסם שעשתה את המהפכה זה טלסקופ חלל הרבה יותר קטן מהאבל, אבל ייעודי למציאת כוכבי לכת שמתאימים לחיים. זאת אומרת, כוכבי לכת שהם בגודל בערך של כדור הארץ, וגם במרחק מתאים מהשמש שלהם שמשאיר אותם באזור החיים. הטלסקופ נראה ככה, קוראים לו קפלר על שם האסטרונום המפורסם מהמאה ה-17, והוא למעשה הסתכל על חרוט צר בחלק מהגלקסיה. כאן אנחנו רואים את הגלקסיה שלנו, היא דיסקה, וטלסקופ קפלר הסתכל על חלק מאוד קטן מהגלקסיה שלנו, מין חרוט באורך של בערך 3,000 שנות אור. ובחרוט הזה הוא הסתכל על 150 אלף כוכבים בו זמנית, לחפש האם באחד מהם הוא ימצא מאפיינים שמרמזים על קיום כוכבי לכת. טוב, לא ניכנס לשיטה בדיוק, אבל עד היום, או עד שהוא הפסיק לפעול, נמצאו כ-4,000 מועמדים לכוכבי לכת, שמתוך ה-4,000 האלה אפשר להסיק שיש כוכבי לכת הם מאוד מאוד נפוצים, דבר שעד אז לא היה ידוע. אז בואו נסתכל על הכוכבים הראשונים. בשנת 2011 פרסמו מין סטטיסטיקה כזאת. איזה כוכבים הוא מצא? הכוכבים הראשונים שקפלר גילה היו יותר, כאן אנחנו רואים את צדק, כאמור יותר גדולים מצדק. ואמרנו כבר שכוכבים מסוג צדק הם לא כל כך מתאימים לחיים כמו שאנו מכירים אותם. אבל בהמשך קפלר גילה כוכבים יותר ויותר קטנים, אפילו בגודל קרוב לגודל כדור הארץ. התמונה שנתיים יותר מאוחר כבר הייתה הרבה יותר עשירה. שוב, הכוכבים מסודרים פה לפי הגודל, הנה צדק, כוכבים שקטנים מצדק, הולכים וקטנים, הנה נפטון, כוכבים שקטנים מנפטון, ואפילו מגיעים עד לכוכבים בגודל כדור הארץ, ואחד אפילו יותר קטן. ככל שהם יותר קטנים, יותר קשה לגלות אותם מדרך הטבע, אבל התגלו כאלה, והמסקנה של משימת קפלר הייתה שיש כאלה, הרבה כאלה כוכבים. אבל לא מספיק שהגודל שלהם הוא לא מספיק. לא מספיק שהם יהיו בגודל דומה לכדור הארץ, הם גם צריכים להיות בטמפרטורה מתאימה, והכוכבים הראשונים שהתגלו, הם היו בטמפרטורות של אלפי מעלות, כי הם היו פשוט קרובים מדי לשמשות שלהם. אפילו הכוכבים היותר קטנים, הם היו מאוד חמים. אבל בהמשך התגלו כוכבים קצת יותר קרים, עדיין לא מספיק קרים, עד שלפני בערך שנתיים או שלוש התגלתה סנונית ראשונה, כוכב שנקרא בשם קפלר 22, מערכת, שהכוכב שבה לא זו בלבד שהוא דומה בגודל לכדור הארץ, בערך פי 2.5 יותר גדול, אלא הוא גם נמצא בתוך האזור החיים, האזור הישיב של השמש שלו. שהוא לאו דווקא בדיוק דומה לאזור שלנו, אלא אם כן השמש דומה לשמש שלנו. ככה בהקבלה אנחנו יכולים לראות את מערכת השמש,
האזור הישיב של השמש שלנו, יש לנו את בקושי נוגה עדיין מחוץ לאזור, כדור הארץ ומאדים, והכוכב קפלר 22 מקיף בתוך האזור הירוק של השמש שלו. בהמשך התגלו עוד כמה כאלה מערכות, למשל המערכת הזאת שהיא קפלר 62, יש בה כמה וכמה כוכבי לכת, כל אחד מהם מקבל איזה אות באלף בית, ואנחנו רואים שיש כמה כוכבים שהם קרובים מאוד, קרובים מדי לשמש שלהם, ולכן הם לא מתאימים לחיים, אבל יש שני כוכבים באזור הישיב שהטמפרטורה עליהם יכולה להיות לקיים מים נוזליים. ויש מתוכננות משימות עתידיות, לעתיד הקרוב אפילו, שיוכלו לחפש לא רק את המרחק של הכוכבי הלכת האלו מהשמשות שלהם, אלא גם את הרכב האטמוספירה שלהם. שתיים או שלוש משימות כאלה אני מפרט פה. אחד מהם זה טלסקופ חלל היורש של האבל למעשה, שהוא יהיה גדול פי שלוש מהאבל בקוטר, או כמעט פי שלוש, קוראים לו ג'יימס ווב, אמור להיות משוגר בעוד שלוש שנים. יש עוד מערכת שכאילו תסתיר את כוכב השמש מהטלסקופ הזה למשל, ותאפשר להסתכל רק בכוכבי הלכת, שקוראים לה סטארשייד. ויש עוד מערכת עתידית שנגנזה בינתיים של מערך של טלסקופים בחלל, שהיה מאפשר לקחת תמונה מאוד מפורטת של תכונות האור, ספקטרום, ואם זה היה יוצא לפועל, בינתיים התברר שזה מבחינה טכנולוגית ופיננסית כנראה בלתי אפשרי. אבל יש הרבה מאוד תוכניות, כי אנחנו רואים את כל ההיסטוריה של משימות המתוכננות או שהיו לגילוי כוכבי הלכת אדומים לכדור הארץ. החוליה הראשונה בשרשרת הזאת הייתה טלסקופים על פני כדור הארץ, כמו הקק שנמצא בהוואי, שקוטרו 10 מטר. אחר כך שוגר האבל, שהוא למעשה האבל שוגר לפני שהושלם קק, אבל הוא יותר משוכלל מבחינת החדות התמונה שלו. אחר כך עוד טלסקופ בשם ספיצר, אחר כך קפלר, והשאר הטלסקופים עתידיים, היורש של קפלר יקראו לו בשם טס, אמור להיות משוגר בעוד שנתיים, ג'יימס ווב, ספייס טלסקופ, כבר הזכרנו, ועוד שתי משימות עתידיות, כך שהאנושות עכשיו משקיעה המון כספים כדי לגלות את כוכבי הלכת החמקמקים האלה, הרחוקים והקטנים שאולי יש בהם חיים. טוב, נולד למעשה מדע חדש בשנות ה-90 של המאה שעברה, מדע בשם אסטרוביולוגיה, שהמשימה שלו זה חיפוש כימיה אורגנית בחלל, לאו דווקא יצורים חיים. ותקציבים גדולים, גם נאסא התעסקה עם זה, וכיום זה אחד הלהיטים. למשל, אחד ההפתעות זה שקפלר גילה הרבה כוכבי לכת סביב שמשות אדומות. אז כאן יש לנו תמונה של איך, תמונה מצוירת כמובן, של איך היו יכולים להיראות חיים בכוכב לכת שדומה לכדור הארץ, אבל סביב שמש אדומה. למעשה, יש כאן איזושהי הפתעה, כי אם אנחנו נשאל את עצמנו, וזה לקוח מפרוספקט יחסי ציבור של נאסא, 80% מהכוכבים בסביבתנו, או בכלל בגלקסיה שלנו, הם שמשות קטנות ואדומות, משהו שבאנגלית נקרא Red Dwarfs. 80% מהזמן שהתקיימו חיים בכדור הארץ, החיים היו בסך הכל אצות חד-תאיות באוקיינוסים. לכן המסקנה היא שאם נגלה חיים מחוץ לכדור הארץ, מחוץ למערכת השמש לפחות, סביר שיהיו חיידקים או אצות על כוכב לכת שסובב ננס אדום, שסובב שמש אדומה. ולכן אפשר להגיד, כמו בפרוספקט הזה, ששם הדשא של השכן אולי יותר אדום.
כי האור הוא אדום, ואולי הדשא מתאים את עצמו לאור. אבל זה ככה בחיוך. למעשה, איך אנחנו הולכים לחפש אחר חיים בכוכבי לכת סביב שמשות אחרות? אנחנו ננסה לעשות משהו שנקרא זיהוי טביעות האצבע של חיים. ומהי טביעת האצבע הכי מובהקת של חיים בכדור הארץ? תשאלו את עצמכם, נניח שהיו אסטרונומים עם הכושר הטכנולוגי שלנו, או טיפה יותר, על פני שחיים בכוכב לכת קרוב אלינו, נגיד אלפא קנטאורי. צ'יק צ'אק, 4 שנות אור, אבל הם לא יכולים, הטלסקופים שלהם ושלנו לא מאפשרים להם בשום אופן להבחין באיזשהו פרט, אפילו לא בחומה הסינית הגדולה, שאומרים שאפשר לראות אותה מהירח, אבל זה לא נכון. לא, אי אפשר להבחין בשום פרט על כדור הארץ, כי כדור הארץ לא רואים אותו בכלל. רואים איך מגלים את כל הכוכב, איך קפלר גילה את כל הכוכבים האלה בצורה עקיפה, רק באמצעות שהם מסתירים את אור השמש שלהם, אם הם עוברים על פני השמש. אז אין אפשרות לראות, כי הם כל כך קטנים וכל כך אין להם מספיק אור משלהם. אז צריך משהו עקיף כדי לראות את החיים. מי שהיה מסתכל על כדור הארץ היה יכול לראות שיש איזושהי הפרעה לשמש שלנו, היה יכול לראות אולי שיש האור של השמש לפעמים עובר דרך האטמוספירה של כדור הארץ, וחלק מהאור נבלע. אבל מה הוא היה רואה? משהו מאוד מעניין, שחלק האור שנבלע, נבלע יותר אור באורך גל שמתאים ליסוד מסוים שלא נמצא בשום כוכב לכת אחר במערכת השמש. מי שיודע מה היסוד הזה שיש רק באטמוספירה של כדור הארץ? כן. חמצן, נכון מאוד. ובספקטרום, ספקטרום זה מין כזה תופעה, לא, לכם לא צריך להגיד אסטרונומים, אבל אם משתמשים במין שרה ליצור קשת של צבעים, אז במקום צבעים יש פה מספרים, נגיד פה בערך האור האדום, פה האור האדום, פה האור כחול, אז רואים שבאזור מסוים יש ירידה בגלל שהחמצן בולע את האור. ובכדור הארץ, למה יש חמצן בכדור הארץ ולא בשום כוכב לכת אחר? נראה אתכם? צומח. פוטוסינתזה. וחמצן, נניח שהיה מאיזושהי סיבה, חמצן יכול להיווצר גם בצורה אי-אורגנית, אבל אם היה נוצר חמצן ולא היה מתחדש כל הזמן, תוך כמה מיליוני שנה הוא פעיל מאוד מבחינה כימית, הוא היה מתרכב עם הסלעים ונעלם מהאטמוספירה. כך שאפשר להגיד שהחתימה הכי מובהקת של חיים, אולי לא ב-100%, אבל היא חמצן באטמוספירה, ובשילוב עם עוד כמה מולקולות שנוצרות בתהליכים אורגניים כמו מתאן, ועוד, זה יכול להיות גילוי די מובהק של חיים. אז אנחנו ננסה, כיום עוד אין לנו, אבל תוך, כמו שראיתי, ג'יימס ווב אולי, ואולי הטלסקופים המתוכננים האחרים, יוכלו לתת לנו את האפשרות לגלות חתימה ספקטרלית כזאת באטמוספירה של כוכבי לכת. אז אפשר אולי לסכם 4 מאפיינים שיוכלו להגיד לנו אם יש או אין חיים בכוכבי לכת אחרים רחוקים, במערכות שמש אחרות. אחד זה כאמור החמצן, סימן לפוטוסינתזה, אחר כך אם יש מים נוזלים, עדי מים באטמוספירה, זה כבר תומך, כי ראינו שמים נוזלים זה לא קשור רק במרחק מהשמש, למשל נוגה ומאדים, המרחק מתאים, אבל יש עוד גורמים, אנחנו צריכים עוד סימנים תומכים, ניתוח האור המוחזר, כמו שאמרנו, מכוכב הלכת, לחפש כל מיני מאפיינים, הנה כאן אנחנו רואים חמצן, מים, דו תחמוצת הפחמן, ועוד מולקולה שהיא אופיינית לחיים, זה גז מתאן, שיכול להיווצר גם בתהליכי ריקבון ודומים. טוב, בואו נשנה קצת כדי שלא אף אחד לא נרדם, איזה כיף, אבל אם הייתם נרדמים הייתי עכשיו מאיר אתכם עם התמונה הזאת. אז איך נראה חייזר? אז בהוליווד כבר החליטו ויודעים ב-100% איך נראה חייזר, ראש גדול, עיניים גדולות, אבל בסך הכל מאוד דומה לבן אדם, ואני אומר לכם שממש לא. הסיכוי שהחייזר הראשון שנפגוש יהיה כזה דבר,
שואף לאפס. למה? כי מספיק אם נסתכל על החיים בכדור הארץ. הרי הם כל דבר חוץ מאשר בן אדם. בן אדם זה פריט מאוד לא אופייני. אז למשל, אם אנחנו משווים בין איתי לבן שלי כשהוא היה צעיר, אז אותו דבר, זוג עיניים, אף, פה, צוואר, אבל בכדור הארץ זה לא המצב. חיידקים ודינוזאורים הם הרבה יותר עתיקים והרבה יותר מרובים מבני האדם, והם בכלל לא דומים לדבר הזה. השוני הוא גם בגודל וגם בצורה. יש חיידקים מאוד קטנים, לוויתנים מאוד גדולים. יש קצבי חיים שונים. יש פרפרים שכל אורך החיים שלהם הוא 5 שעות, וצבי הגלפגוס חיים מאות שנים, ויש גם יצורים חיים שחיים אלפי שנים על פני כדור הארץ. אולי אתם לא מודעים לכם? מישהו יודע מי זה? במים. עצים. עצי סקוויה חיים עד 5,000 שנה. אז אנחנו, יכול להיות מצב שנפגוש חיים שלא נדע בכלל שהם חיים, כי הם משהו כמו עץ, רק שאין לזה צורה של עץ, הם מתפתחים מאוד לאט, עד שהאסטרונאוטים יצטרכו לחזור כבר, עדיין הם לא הזיזו אפילו את קצה האצבע. בסך הכל החיים מן הסתם יהיו מותאמים לפלנטת הבית שלהם, וזה אומר שהם יהיו מותאמים לכוח המשיכה של כוכב הלכת, למשל להרכב האטמוספירה, שיכול להיות מאוד שונה מרכב האטמוספירה שלנו, ולכל הגורמים האלה ישפיעו על השאלה האם תתפתח שם תבונה ואיך היא תתבטא. יכול להיות שנפגוש דברים שאנחנו בכלל לא נדע שהם חיים, כי יש לנו סקלות זמנים שונים או תבונה שונה. בואו נציג לכם את השאלה הזאת. בגלקסיית שביל החלב יש סדר גודל של 100 מיליארד כוכבים, כל אחת מהם הוא שמש. כמה לדעתכם מתוך ה-100 מיליארד מערכות שמש האלה יש כוכבי לכת נושאי חיים? 1%? 10%? לפי איזה נוסף? 0. לא, זה נכון. כמובן, זה תלוי איזה הנחות אנחנו עושים. כרגע 1% מ-100 מיליארד, זה אומר 100 מיליארד כוכבי לכת עם חיים. זה אומר מיליארד כוכבי לכת עם חיים. זה המון. אבל יכול להיות שזה ריאלי. תכף, בעוד כמה דקות, אתם תדעו את התשובה. מיליון. אז יש מיליון, אבל בואו נראה. למעשה, יש משהו שנקרא משוואת דרייק, שתוכננה כבר, או הומצאה ב-1961, אבל זה היה כדי לחפש חיים תבוניים. אנחנו יכולים לראות פה גרסה מצומצמת שלה, ששואלת רק כמה כוכבי לכת עם חיים יש, או כמה מועמדים לכוכבי לכת שיכולים להתפתח עליהם צמחים, לאו דווקא חיים תבוניים, ועל זה אנחנו כמעט יכולים לענות. למעשה, על השאלה כמה מועמדים לכוכבי לכת עם חיים, אנחנו יכולים לענות כבר עכשיו, למרות שלפני 5 שנים עדיין לא היה לנו מושג, אפשר להגיד לא היה לנו מושג ירוק, זה מתאים לצמחים. אז איך עושים את זה? איך נראית כל המשוואות האלה שהן קצת ספקולטיביות, אבל המשוואה הזאת, כמו שנראה לכם, הפסיקה להיות ספקולטיבית. כדי לדעת כמה כוכבי לכת בגלקסיה יש סיכוי שיהיו עליהם חיים, צריכים להכפיל את מספר השמשות בגלקסיה, 100 מיליארד כאמור. לא כל השמשות מתאימות לכך שהתפתחו עליהם חיים. אם אנחנו אומרים שרק שמשות שדומות לשמש שלנו, שהן שמשות צהובות בגודל כזה וכזה, מתאימות לחיים, זה בערך 10% מהשמשות. טוב, 10% מ-100 מיליארד זה עדיין 10 מיליארד, די הרבה, אבל כאן מגיע סימן שאלה הגדול, עד לפני 5 שנים, כמה פלנטות נמצאות באזור הישיב של השמש? עד לפני 20 שנה בכלל לא ידענו אם יש פלנטות, כי עד אז בכלל לא גילו אפילו פלנטה אחת מחוץ למערכת השמש. בהמשך גילו, אבל לא פלנטות מתאימות, ורק לפני כ-5 שנים, עם טלסקופ קפלר, התחילו לגלות
פלנטות, אז השאלה כמה פלנטות אפשר לצפות שיהיו באזור הישיב, וכמה פלנטות דומות לכדור הארץ אפשר למצוא באזור הישיב, ועד לפני כמה שנים שני הדברים האלה היו סימני שאלה גדולים. אבל לפני בערך 4 שנים הגיעה התשובה, קפלר 22b, פלנטה באזור הישיב. כמה ימים אחרי זה, קפלר 20e ו-F, פלנטה בגודל כדור הארץ. ובהמשך נמצאו עוד הרבה כאלה ואפשר היה לעשות סטטיסטיקה, ואז למעשה קפלר כיום, או כבר לפני שנה, התגלו מעל 4,000 פלנטות פוטנציאליות, שרובן, דרך אגב, דומות בגודל לכדור הארץ. זאת אומרת שרוב הפלנטות הן מתאימות פחות או יותר לחיים, ועוד מה שלמדו מהמשימת קפלר, שכמעט אולי לכל כוכב יש מערכת שמש, לכל שמש יש כוכבי לכת. ולפחות לאחוז ניכר, אולי אפילו חצי מהכוכבים, יש כוכב לכת שדומה לכדור הארץ באזור הישיב שלו. זאת אומרת, התשובה לשאלה, אפילו את היית פסימית מדי. כמה כוכבי לכת מתאימים לחיים יש ב... מה? אמרת 4,000 מתוך 150,000. כן, נקודה יפה. אבל המדענים של נאסא, של קפלר, הם מאוד מתוחכמים. צריכים לשקלל את העובדה שהרבה יותר קשה לגלות פלנטות קטנות. ה-150,000 האלה זה כל הכוכבים שקפלר צופה עליהם. אפשר לגלות כוכבי לכת רק אם הוא עובר במקרה בדיוק לפני השמש שלו. חלק קטן מאוד מכל ה-150,000 האלה זה מתקיים. אם עושים את הסטטיסטיקה, אז מקבלים את המספר, כאילו מפצים על זה שאי אפשר, כי מערכת שמש רגילה היא מכוונת לא בדיוק בקו הראייה שלך. אפשר לחשוב איזה סיכוי, איזה אחוז מכוון בדיוק בקו הראייה שכוכב הלכת שעובר לפני השמש מסתיר אותה, ואז מקבלים את המספרים האלה. המסקנה היא שאם אנחנו שואלים את עצמנו כמה פלנטות עם חיים נמצאות בסביבתנו, אז לפי גילויי טלסקופ קפלר, פלנטות שדומות לכדור הארץ הן שכיחות מאוד. סביב כל כוכב, עד כמה שאנחנו יכולים להעריך, יש מערכת שמש. לפחות למחצית הכוכבים, למחצית השמשות, יש פלנטה כזאת באזור הישיב. ועכשיו יש עוד גורם אחד שאנחנו עדיין לא יודעים. נניח שיש לנו 1,000 פלנטות כאלה שהן באזור הישיב והן דומות לכדור הארץ, על כמה מהם התפתחו חיים למעשה? אנחנו לא יודעים, כיוון שעוד לא מצאנו חיים אפילו על אחת כזאת. שכיחות הפלנטות עם חיים למעשה היא תלויה בפרמטר שאנחנו עוד לא יודעים, היא תלויה בסיכוי להתפתחות חיים. יכול להיות שבכדור הארץ התפתחו חיים ובפלנטות אחרות שדומות לכדור הארץ מכל הבחינות לא התפתחו חיים, כי זה תלוי בעוד איזה גורמים שאנחנו עדיין לא יודעים. איך נדע? אם נוכל לבדוק את הרכב האטמוספירה של כאלה חיים ונבדוק ונמצא שנגיד מתוך 1,100 כוכבים יש עליהם חמצן באטמוספירה, נוכל להגיד שבעשירית מהכוכבים מתפתחים חיים. אם בכל ה-1,000 או בכמעט 1,000 נמצא, אז נגיד על כל כוכב מתפתחים חיים. מאחר שאנחנו עדיין לא יודעים, אולי בעוד 10 שנה נדע, אבל ההרצאה היא היום, מה לעשות? אז בואו נתאר לעצמנו שני מקרים קיצוניים. אחד זה המקרה האופטימי, שחיים מופיעים בכל פלנטה שמתאימה לחיים. כל פלנטה שדומה לכדור הארץ מבחינת הטמפרטורה והגודל וההרכב, אחרי כמה מיליארדי שנים מופיעים בחיים כמו שהופיעו בכדור הארץ. אז אם החיים נוצרים בכל כוכב לכת דמוי ארץ שנמצא באזור הישיב, אז מספר הפלנטות נושאות החיים, נניח ניקח את טווח טלסקופ קפלר, נניח 1,000 שנות אור, מיליון כאלה פלנטות, וזה רק ב-1,000 שנות אור, לא בכל הגלקסיה. בכל הגלקסיה זה יהיה 100 מיליארד, זה כל כוכב. בואו נהיה קצת יותר פסימיים, כמה פסימיים אנחנו יכולים להיות?
נניח שההתפתחות, הסיכוי להתפתחות חיים על כוכב לכת מתאים הוא אחד למיליון. נהיה מאוד מאוד פסימיים. שחיים מופיעים לעתים נדירות ביותר, משום מה, איזה גורם שאנחנו לא יודעים מהו. אם הסיכוי להופעת חיים בכוכב לכת דמוי ארץ באזור הישיב הוא אחד למיליון, מספר הפלנטות נושאות חיים בטווח של 1,000 שנות אור הוא אחד. זאת אומרת שיכול להיות גם שלא יהיה אף אחד. אבל בכל הגלקסיה יהיו הרבה יותר. טוב, האמת כרגיל היא נמצאת כנראה איפשהו באמצע. נניח אפילו שהסיכוי להופעת חיים, וחיים אנחנו מדברים גם על חיים פרימיטיביים, בכוכב לכת דמוי ארץ באזור הישיב הוא קטן. נגיד, מה זה קטן? לא אפס, לא אחד למיליון, נגיד שאחד למאה. אחד למאה, אנחנו לא יכולים להגיד למה אחד למאה, אבל נניח. אז בסביבה הקוסמית שלנו, עד 1,000 שנות אור, יש אלפי פלנטות נושאות חיים. אלפי. וזה רק בסביבה הקרובה, 1,000 שנות אור. אז כאן יש משהו קצת מורכב, שלקוח מאיזה מאמר שלי שהופיע לפני כמה חודשים, אבל אפשר לראות פה, אנחנו לא צריכים לנחש את ההסתברות, הסיכוי להופעת חיים, אנחנו יכולים לבחור באיזה ערך שאנחנו רוצים, ואנחנו יכולים לקרוא את המרחק, מה המרחק לכוכב הלכת הקרוב ביותר נושא חיים, והקווים האלה הם קווים שתלויים בסיכוי למצוא כוכב לכת, זה קצת מסובך, אז אם אתם לא מתאים לכם לשעה אז תתעלמו מזה, אבל הסיכוי למצוא כוכב לכת שדומה לכדור הארץ באזור הישיב, ועד שהיה לנו את קפלר, אז אמרנו זה יכול להיות 1 ל-10,000, 1 ל-100, זה שני הקווים האלה. הקווים האלה בסך הכל אומרים שזה המרחק לכוכב הלכת הקרוב ביותר. כאן יש לנו את המרחק לאלפא קנטאורי, שזה 4 שנות אור. זה הטווח של טלסקופ קפלר, שזה נגיד 30-100 שנות אור, משהו כזה. ואנחנו רואים שאם הסיכוי להתפתחות חיים הוא 1, 0 כאן בסקאלה לוגריתמית זה מתאים ל-1, אז המרחק לחיים הקרובים ביותר אלינו הוא 10 שנות אור. זאת אומרת, הכוכב, זה הצפי, שאם אין שום הפתעות, אנחנו נמצא את הכוכב הקרוב ביותר אלינו במרחק של כ-10 שנות אור עם חיים פרימיטיביים. אם משום מה ההסתברות להופעת חיים היא יותר קטנה, אז זה יכול להיות יותר רחוק. למשל, אם 1 ל-1,000, אז זה יכול להיות 100 שנות אור. אבל עדיין, זה די מפתיע שבמרחק אסטרונומי יחסית קטן כזה, אנחנו נוכל למצוא חיים. אז לסיכום, טרם גילינו חיים מחוץ לכדור הארץ, אבל כנראה שהתשובה קרובה, ומה שאנחנו יכולים להגיד הערב, זה שהודות לגילויים של כוכבי לכת רבים שדומים לכדור הארץ על ידי טלסקופ קפלר, לראשונה בתולדות האסטרונומיה אנחנו יכולים לומר שככל הנראה יש בסביבתנו אלפי פלנטות נושאות חיים. תודה. ועכשיו אני רואה שאתם מתים לשאול מלא שאלות, יש לנו חצי שעה לשאלות, כן. איך אני... טוב, נתחיל מהסוף. שאלה לגבי, האם אנחנו בחשבון מיליארד של שנים, יכול להיות שיהיו הרבה מהכוכבים שעדיין יש להם פוטנציאל, ויכול להיות שלא יודע, שאחוז מאוד גבוה יש להם פוטנציאל, אבל עדיין לא התפתחו מהם. כן, תלוי מתי הם נצרו, אבל רוב הכוכבים בגלקסיה שלנו, או חלק גדול מהם, הם יותר עתיקים מהמערכת השמש שלנו. ובכל מקרה, בכדור הארץ החיים הופיעו בערך מיליארד שנה אחרי שהוא נוצר. ומיליארד שנה בשביל כוכב זה מאוד קצר יחסית. אז אפשר להגיד שרוב, במיוחד הכוכבים האדומים האלה הם מאוד עתיקים, אפשר להגיד שרוב הכוכבים בגלקסיה יש להם מספיק זמן ליצור חיים. כן, נכון? כן, מה
מאחר וכולנו עשויים מאבק כוכבים, רציתי שתגדיר לי בדיוק, תגדיר, מה זה חיים? והאם יש חשיבה בהרכבים כימיים קצת שונים, משהו שקצת דומה לה? זהו, עכשיו התקלת אותי, זה נושא לעוד שעה של הרצאה. אז הגדרת חיים, יש הרבה הגדרות לחיים, אבל ההגדרה המקובלת זה משהו שצורך אנרגיה, מתפתח, מסוגל לשנות את עצמו בהתאם ללחצים של הסביבה, צורך אנרגיה, אבל מבחינה כימית, כשאנחנו מדברים על חיים, אנחנו מדברים על חיים כמו שאנחנו מכירים אותם בכדור הארץ. זאת אומרת, חיים שמבוססים על מים נוזליים וכימיה אורגנית מבוססת פחמן. יש כמובן אפשרות, רמזתי על זה, למשל בטיטן הם יכולים להיות מבוססים על ממס אחר, לא מים אלא מתן נוזלי. גם זה, אנחנו לא נביא את זה בחשבון כי לא נתקלנו בכאלה דברים, ואם הם אפשריים זה רק יגדיל את הערכות עוד יותר, כי זה יהפוך את האזור הישיב ליותר רחב, כי ואם יש לנו חיים שהם בכלל בטווח טמפרטורות שונה, עם יסודות שונים, אנחנו מחפשים את התשובה מתחת לפנס. אנחנו מכירים חיים כמו פה, אנחנו מגדירים חיים כאלה, למרות שאתה צודק, הם יכולים להיות מאוד שונים גם במובן הכימי, לא רק בצורה ובאורך החיים. כן, טוב, אני מתקדם ככה. סודם הגנית והגנה מקרינה. כן. זה ההנחה שקיימת כל דבר, או לא, או... לא הבנתי, מה השאלה לגבי הגנה מקרינה? השאלה היא לגבי הימצאות שדה מגנטי, המגנטי. שדה מגנטי. בכדור הארץ השדה המגנטי מאוד עוזר לנו להגן מפני לא כל כך קרינה, אלא החלקיקים הטעונים שמגיעים אלינו מהכוכב, מהשמש. דרך אגב, עכשיו יש סופת קרינה, סופת שמש שמתקרבת, אבל אנחנו לא יודעים. יכול מאוד להיות שזה אחד התנאים, אבל מצד שני גם להרבה מאוד כוכבי לכת. כוכבי לכת שדומים לכדור הארץ, יש להם בדרך כלל שדה מגנטי, לנוגה אין, למרות שהוא דומה לכדור הארץ. אז יכול להיות שזה אחד הגורמים להחליט אם יש או אין חיים, אבל מצד שני יכול להיות שזה לא חשוב. אז אין לנו, אנחנו גם לא יכולים בשלב הזה לגלות שדה מגנטי סביב כוכבי לכת מחוץ למערכת השמש, זה עוד משהו שהוא, אנחנו רחוקים מדי. כן, לך הייתה שאלה. למה בעצם שוללים האפשרות של חיים בכוכבי לכת גדולים, שהם לא בסדר גודל של כדור הארץ? למה כוכבי לכת גדולים מדי הם לא... שאלה צודקת, לא הסברתי לכם למה. אז אנחנו, אמרתי כבר שאנחנו מחפשים חיים שדומים לחיים בכדור הארץ, שהתפתחו בדומה לחיים בכדור הארץ. בכדור הארץ החיים התפתחו והיו במשך עד לפני כחצי מיליארד שנה, הם היו אך ורק באוקיינוסים. בכוכבי לכת ענקיים גזיים אין למעשה קרקע שתוכל לתמוך באוקיינוס נוזלי. הכל שם זה גז, ולכן אנחנו לא רואים אפשרות שיש שם אוקיינוס נוזלי שיוכל להמיס בתוכו מולקולות, ששם התפתחו חיים כמו שהם התפתחו בכדור הארץ. מצד שני, צודקת, אפשר לדמות כל מיני תסריטים שבאטמוספירה של צדק יש חיים שמרחפים באוויר, שמולקולות שנפגשות באוויר ויוצרות תרכובות. בצדק לא גילינו כזה דבר, אבל אי אפשר להוציא מכלל אפשרות שאולי יותר עמוק בתוך צדק יש כאלה אפשרויות. כל כוכבי הלכת הגדולים הם ענקי גז, את זה יודעים, כן. אבל אולי יש להם בסיס... מה? אולי יש להם בסיס קטן באמצע? יש להם בסיס, יש להם גרעין סלעי באמצע, אבל הטמפרטורה שם גבוהה מאוד והלחץ שם אדיר. גבוהה? כן. זה יודעים, כי שלחו כבר גשושית לתוך צדק והטמפרטורה, כמו החישובים, היא הולכת ועולה ככל שנכנסים פנימה. וגם הלחץ, אז אין לנו ציפיות למצוא שם חיים. רגע, אנחנו נחזור. כן. בהנחה שיש חיים, פשוטים, מה הסיכויים שיתפסו חיים תבוניים? האם משפט זה רק עונה לשאלה הזאת? זה שאלת מיליון הדולר.
כן, הזכרת את משוואת דרק. משוואת דרק באמת מדברת על חיים תבוניים, ואם את הפרמטר שהסיכוי שיתפתחו חיים פשוטים אנחנו אולי נוכל למדוד בקרוב, לגבי הסיכוי שיתפתחו חיים תבוניים, אין לנו שום דרך למדוד אותו, אלא אם כן נגלה כאלה חיים. כמובן שאם נגלה הרבה עולמות שיש בהם חיים פשוטים, ונוכל, תהיה לנו איזושהי דרך לגלות חיים תבוניים על הכוכבים האלה, נוכל לשאול על איזה אחוז מהם התפתחו חיים תבוניים, ואז נוכל לדעת. אבל עד שנגלה, בינתיים לא גילינו אפילו, אחד הדרכים לגלות חיים תבוניים, אולי הדרך היחידה, זה לנסות לגלות את שידורי הרדיו שלהם, בהנחה שיש להם טכנולוגיית רדיו. ולמרות שמחפשים את הדבר הזה כבר מעל 50 שנה, עדיין לא גילו. אז זה לא אומר שאין, זה רק אומר שטווח הקליטה שלנו אולי לא מספיק, או יש הרבה השערות, אבל זה משהו הרבה הרבה יותר ספקולטיבי. ויש עוד משהו שאנחנו יכולים ללמוד מתולדות כדור הארץ. חיים פרימיטיביים התפתחו בכדור הארץ מהר מאוד ביחסית אחרי שהוא נוצר, אבל רוב הזמן כדור הארץ היה עם חיים פרימיטיביים או חיים צמחיים או חיים בלתי תבוניים, והכושר לשידורי רדיו למשל, שזה הדבר שבאמצעותו המדענים מנסים, מקווים לגלות כאלה תרבויות, נוצר בכדור הארץ רק לפני 100 שנה. אז 100 שנה מתוך, אני לא יודע, 4.5 מיליארד שנה, זה ממש מעט, ואנחנו גם לא יודעים כמה זמן האנושות תמשיך לשדר שידורי רדיו, אולי מסיבה כזאת או אחרת היא תפסיק, אז אין לנו מושג, ומשוואת דרק המלאה מנסה להעריך את כל הדברים האלה, אבל כפי שבצדק מבקרים אותה, הם בשך הכל משחקים, כי אין לנו שום מושג לא על הסיכוי הזה ולא על עוד כמה גורמים אחרים במשוואה, אז אנחנו יכולים להגיד, אם זה היה ככה, אז יהיו כך וכך, אבל לא, אולי עוד מילה, אז יש לנו, ראינו את משוואת דרק המצומצמת, או משוואת דרק הביולוגית, שהיא, יש בה רק נעלם אחד, ואותו גם יש לנו תקווה שבעוד מספר לא גדול של שנים יהיה לנו דרך להאריך. משוואת דרק המלאה, זה על גבול המדע הבדיוני, חלק יגידו שלא, אבל הרבה יותר, עניין הרבה יותר מסובך. טוב, אז נעשה. כמו שקראתי, בענפים הדומים של מחקרים, האזור הישיר זז פנימה או החוצה, וזה גורם לכך שבכוכבי לכת שם לא ייווצרו מים. איך זה משפיע שם על המשוואת? התייחסת שלרוב יהיו ענפים אדומים, וזה לא קצת זה שאלה מצוינת, בגלל זה גם עכשיו בדיוק התפרסם מאמר שלי על הנושא הזה, בדיוק על הנושא הזה, ובאמת העריכו עד השנים האחרונות, העריכו שבננסים אדומים, שמשות אדומות, הם לא כל כך התנאים לקיום חיים בפלנטות שלהם, הם לא טובים, כיוון שבתקופה שהם צעירים יש להם התפרצויות מאוד חזקות, של בעיקר של קרינה מאוד חזקה של רנטגן ואולטרה סגול, וזה יכול להשפיע על היווצרות המים בדברים האלה, אבל באמת בעשר שנים האחרונות התפרסמו הרבה מחקרים שמראים שסימולציות מחשב שבתנאים, בטווח מאוד רחב של תנאים, פלנטות כאלה יכולים לשרוד עם המים ועם החמצן שיש בהם ו לקיים חיים. יש עוד הרבה קשיים, אבל זה נושא להרצאה נפרדת. זאת שאלה? רגע, יש עוד שאלות? כי אני, כן, אתה כבר הרבה זמן. אתה במשחת דרקן, מספר הכוכבים שנוצרים בגלקסיה. לא, זה קצב יצירת הכוכבים בגלקסיה. מה שאני מעניין, אבל כמה כוכבים יש בגלקסיה. אבל כן, אפשר להראות שזה קשור אחד בשני. למעשה מה שמופיע שם זה מספר הכוכבים חלקי זמן החיים של הגלקסיה.
זה לא לפה, אבל אם אתה רוצה אחרי הרצאה, אני אראה, זה מאוד פשוט להראות את זה, למה נכנס קצב יצירת הכוכבים. כמה כוכבים שמתאימים לחיים נוצרים, כן. כי, בסדר, זה קצת מתמטיקה, אבל אחרי הרצאה, אם אתה רוצה, אני אשאר, אני אראה לך את זה בדקה. כן. כן, זה שאלה שהמדעני סטי, הנושא, הענף הזה, מנסים להתמודד איתה עד עכשיו. פשוט יש איזו הגדרה מסוימת לשידור רדיו שמגדירים אותו כלא טבעי, תבוני, שיש מאפיין של רוב שידורי רדיו מגיעים אלינו מכוכבים ומגלקסיות ויש להם אופי מסוים וששונה משידורי הרדיו שאנחנו משדרים בתחנות הרדיו שלנו. אצלנו זה לא תבוני, זה בדיוק מה אנחנו עושים. אצלנו זה לא תבוני, בסדר, אז זה כבר יותר סוציולוגיה. טוב, אז מה, יש עוד שתי שאלות ונסיים? שתי שאלות אחרונות, ואז לי יש בקשה שלך. טוב, עוד. אני רואה כאילו, הרבה מעברים על מרחפים, מעברים סוג, דיבור על EM Drive, ועל כל מיני פאסטרים כמו Ion Faster, וכל מיני מדעים שאומרים לתת לנו את היכולת לעבור מרחק, להגדיל את המרחק שאתה הייתי יכולה לעבור ביחס לזמן. להגדיל את המהירות שלה. להגדיל את המהירות שלה, כן. אז השאלה שלי היא, מלבד המשאבים והכסף, נדרשים כדי לעשות את המסע בחלל, מה עוד מגביל אותנו, או אתכם, כאסטרופיזיקאים, להחזיק את החלל. זו שאלה מאוד מאוד גדולה. אם אני אנסה לתמצת אותה, זה מה החיסרון המרכזי שאתה מרגיש בעבודה שלך, מה שעוצר אותה? טוב, אז התשובה מאוד פשוטה, אסטרופיזיקאים לא מתעסקים בטיסות בחלל. זה אנשי טכנולוגיית חלל. כמו שהיה לפני שבועיים, היה כנס האסטרונאוטיקה בירושלים, כנס ענק בינלאומי, שדיברו שם איך לשלוח חלליות למאדים וכאלה. אסטרופיזיקאים מתעניינים בעיקר בחקר מדעי, ולצורך חקר מדעי כמעט שאין צורך, או בכלל שאין צורך במסע מאויש, ואין צורך שחללית תגיע, בדרך כלל, כי מספיק האור ש... לרוב הצרכים מספיק האור שאוספים בטלסקופים, שהוא כבר ממילא יש לו את המהירות הכי גדולה שאפשרית. עכשיו, אם רוצים לשלוח חללית מחקר, זה יכול לעשות דברים שטלסקופים לא יכולים, אבל זה לא צריך להיות חללית מאוישת. וכמו שראינו בטכנולוגיה הנוכחית, כל מערכת השמש זה בסדר, אבל מחוץ למערכת השמש מדובר על עשרות ומאות אלפי שנים, אז זה לא מעשי. אולי בעתיד, כשזה ישתנה, יש כל מיני הצעות, אפילו בכנס הזה שהזכרתי, היו הצעות למלואים יונים וכאלה דברים שמגיעים למהירויות הרבה יותר גבוהות. לא יודע אם זה מתקרב למהירות האור, אבל זה יכול לשפר. אבל בכל מקרה, כדי לחקור כוכבים, אפילו את הכוכבים הקרובים, מסע שיקח כיום על מאות אלפי שנים, ואולי אם ישפרו קצת את המנועים, זה ייקח נגיד 10,000 שנה עם חלליות שמהירות פי 10, אבל עד שיעברו 20 שנה כבר ימציאו חלליות שמהירות פי 100 וכולי. אז בכל מקרה, מה שאני אומר, שהמחקר המדעי לא מסתמך על חלליות. האסטרופיזיקה לא מסתמכת על חלליות, מחוץ למערכת השמש, צריך להגיד. לימדות בשיטה של פרפרים, גם את זה אפשר לסדר. כן. עוד שאלה אחת ועוד שתיים. ידעתי שאני לא אצליח לעבור בלי השאלה הזאת, אז כן, כמו דעתי על כך שגם הרצח קנדי הייתה קונספירציה וכולי, יש כל כך הרבה הוכחות. כן. אחת ההוכחות שיש לי לנחיתה על הירח זה שאני לחצתי את ידו של האדם שהיה הראשון שהלך על הירח לפני, בכנס בירושלים היה
אולדרין, כן, השחקן הזה, אבל הוא היה מאוד כועס אם היית אומר לו את זה, אבל יש די הרבה הוכחות מדעיות בלתי, שזה לא קונספירציה, שהגיעו לירח, הביאו סלעים מהירח, החזירו, ולא פעם אחת, אז להפוך את זה לקונספירציה זה היה משהו שצריך לאחוז את עיניהם של מיליוני אנשים, וזה לא סביר. עוד שאלה אחת, כן. מה הייתן לנו המחקר של הפלנטות הרחבות האלה? במקרה טוב נוכל לגלות את הפרסן, אולי את הגלית הזאת, קצת ומקדם את הדבר הזה. כי לצלם אותם לעולם לא נוכל, לגלל... זה לא אמרת שלעולם לא נוכל. באמצעים הנוכחיים לא נוכל לצלם אותם, אבל אולי בעתיד הקצת יותר רחוק נוכל לצלם, אבל הם יהיו נקודות קטנות מאוד, לא יהיה מעניין, אתה צודק. אבל ברגע שנדע... לא, ברגע שנמצא פלנטות שהתפתחו עליהם חיים ונוכל לדעת כמה, נוכל לענות על השאלה כמה... פלנטות נושאות חיים יש מסביבנו, ואיך התפתחו החיים האלה, באיזה, כאילו, מה הסיכויים שהתפתחו חיים, האם החיים על פני כדור הארץ הם תופעה ייחודית, או שיש הרבה מאוד כאלה, ואיפה שיש חיים ביולוגיים, גם יש סיכוי להתפתחות חיים יותר מורכבים, ואולי אפילו תבונה. אז כל הדברים האלה, זה אולי לא יביא לך... אוכל או הכנסות מיידיות, אבל זה משלהב את הדמיון בצורה מדהימה. העובדה שנאסא מגייסת את רוב המשאבים שלה בכיוון הזה בהרבה שנים כבר. זאת אומרת, קפלר היה כאילו השיא, אבל היו עוד הרבה משימות שהולכות בכיוון הזה, ויהיו, כמו שראיתם, עוד הרבה. זאת שאלה שמאוד מעניינת את האנושות, ואולי נוכל מזה... ללמוד משהו גם על התפתחות החיים בכדור הארץ, שלגבי זה אנחנו גם לא יודעים הרבה מאוד דברים. איך התחילו החיים וכו'. טוב, אז שוב תודה.